מעסיק יקר, ניהול זכויות הפנסיה של העובדים מטריד אותך ומעמיס עליך? ההפקדות לא נקלטות? עובדים מתלוננים? מקבל מכתבי חוב מחברות ביטוח? חושש מתביעות וכנסות? הגיע הזמן להוריד מעצמך את הנטל ולעבור לפתרון מקצועי ומקיף. אופרייט, תפעול ובקרה פנסיונית, מציעה פתרון עם מינימום התעסקות מצדך ומקסימום טיפול שלנו. הפתרון כולל הגדרת זכויות לעובדים חדשים, דיווח הפקדות בקובץ אחיד, תשלום הפקדות אוטומטי, טיפול מלא בכל השגיאות, הפקת אישורים למעסיק, מענה לפניות חברות ביטוח, טיפול בחובות ותביעות, טיפול בעזיבת עבודה, שירות מהיר ומקצועי. בלעדי באופרייט, להבטחת איכות השירות, תהליך בקרה מקצועית המבוצעת על ידי יועץ פנסיוני בעל רישיון. אופרייט תפעול ובקרה פנסיונית, עם ניסיון רב, מומחיות מוכחת ושפע המלצות ממעסיקים מרוצים. הצטרפו למשפחת מעסיקים שנהנים מפתרון מקצועי ויעיל עם שירות אישי.